שישה משוגעים הולכים לחפש נפט באמצע הקיץ, וזה היה חוויה, אני מוכרח להגיד לך שזה הייתה חוויה כיפית נורא. מה יצא מזה? אין לי מושג. שישה משוגעים שהולכים לחפש נפט נשמע כמו איזו התחלה של בדיחה טובה. אבל אם בראש החבורה עומד אומן החושים הנודע אורן זריף, זה כבר צריך להיות קצת מדאיג. אני יוצר פעולה שיציאה וירטואלי דרך העין השלישית, ואז אני מגיע למעמקים, ואני יודע בדיוק איפה יש נפט, איפה לחפור. והתוצאות היו מדהימות. הכל לפי התדרים שלו, הוא יכול פתאום להגיד לנו לנסוע למדבר, ואנחנו צריכים לסמוך עליו שנפט במדבר. ותחשבי שנסעת עד למדבר ובסוף לא מצאת, זה מת איש למות. עברנו שם דברים על האיסטר. באמת לא ברור. ויש לו ברור. אורן זריף יש לו יכולות ברמה שאי אפשר לתאר. אני מדבר על אורן זריף בגוף שלישי, כי אסור לי לדבר על עצמי, אז אני זה לא הוא. כדי להקל על מלאכת הקידוח, גייסו בהוט כמה מפליטי הריאליטי הכי חופרים בשטח. אבל נראה שעל תואר החופר המצטיין של הקאסט אין באמת תחרות. גדול החופרים בעת החדשה זה כמובן חנוך דאום, אין בכלל שאלה. חנוך חופר ברמה וירטואלית. למה, כמה הוא מדבר? לא, השאלה היא כמה הוא לא מדבר, זאת אומרת. ההפסקות הן מאוד מאוד מצומצמות לצרכי שינה בלבד, וגם אז זה למעט מאוד שעות. התיש אותי נפשית, הבן אדם הזה, התיש אותי. לא פה על הקפה, חנוך, לא על הקפה. לא, לא, חנוך, לא צריך. איזה קרצייה. איזה קרצייה. מי תינף שאני חופר? החבר'ה של חנוך בחרו בו בתור החופר הראשי. והאמת, אפשר להבין אותם. זריף! אני חושב שבסופו של דבר, אדם צריך כל דבר שהוא עושה בחיים, צריך ללכת על הטופ. עכשיו, החלטתי לעשות דבר מפגר, אז הלכתי על הכי מפגר. זה ככל נראה הדבר הכי מפגר שהיה אי פעם בטלוויזיה. אני מרגיש שאתה לא חלק מהחוויה הזאת. אתה צודק, אני לא חלק. אורן, מה המטרה, אחי? התחברות רוחנית. התחברתי, אתה לא יודע, התחברתי, אני מחובר. בחיים שלי התחברתי, הלאה. אליי פנו מהאח הגדול, פנו אליי מהישרדות, פנו אליי מהמרוץ למיליון. עניתי לכולם את אותה תשובה, שאני מעדיף למות. אני לא אוהב תחרויות. למה אני לא אוהב תחרויות, אתה יודע? כי אני תמיד מפסיד בהן. אז הדרך שלי לא להפסיד בחיים היא לא להתמודד. לא גישה קצת בוסטנית? כן, כן, חד משמעית. תראי, הגיע לפה עכשיו אדם עם שפם ענקי. כמה זמן לקחת לגדל את השפם הזה? לפחות כמה שנים טובות. כמה? 40, 800. אמרת את המילה. חוץ מהפרימיירה של הקודחים היה עוד אירוע גדול שנערך פחות מ-24 שעות קודם לכן. מה שבאופן טבעי הפך את הדייר לשעבר והקודח בהווה נירו לוי לכוכב הגדול של הערב. אחרי שישנתי קצת הלילה, שעתיים. כן, בקושי, אבל הפנמתי גם את מה שקרה ואיך שזה קרה, ואני מקבל את זה בצורה הכי טובה, הכי חמה, פרגן למושי. סקרן שבט הגופים תקוע בג'קוזי עם הרובוט, הרובוט חופר לו. אם היית יכול לשוות את הקודחים לקופים, אילו מין קופים הם היו? קודם כל הקודחים זה קופים מיוחדים, כי הם קודחים. ואתם תראו, אם לא ראיתם, אז הערב זה פרק. אלו קודחים מאוד מצחיקים, קופים מאוד מצחיקים. זה קוף עם קסמים, וקוף יפה, חתיך, קוף זמר מזרחי, איזה חבורה מעניינת. זה קוף אתה? אני קוף שחופר. רק לפני שבועיים עלו הקודחים על מסוק בניסיון לחלץ את נירו מהבית. אבל גם בעקבות מסרים שאורן קיבל על המצאות נפט מתחת לבית האח הגדול. טענת שמתחת לבית האח הגדול יש מצבור נפט. היום אנחנו קרצנו מכתבים, אנחנו במסע ומתן עם עיריית ירושלים, ואני מאמין שמהר מאוד ייתנו לנו לחפור גם שם בנווה אילן. עוד דייר לשעבר שהגיע לעבוד קצת על כישורי החפירה שלו הוא ישראל גודוביץ', שמופיע בתוכנית אבל בתפקיד אורח. אמרתי להם שיש נפט ויש סימונים של נפט, לצחוק אם אפשר למות. אני עולה למעלה, מפות נופלות למטה, תראו את זה. אז לקחת אחוזים? אני לא, אני היה לי מזכורת, חודשית. חוץ מנפט ומזכורת, לישראל יש עוד כמה עניינים על הראש, כמו התביעה שהגישה נגדו אריאנה מלמד. חושב שזה יגיע לבית המשפט? זה הגיע כבר. מה היא כתבה בכתב התביעה? אני עוד לא ראיתי, היום הוא הלך, הוא, עורך דין שלי הלך חיטט את רגליו לבית המשפט, להוציא מארכיון את התביעה שהגברת הכבודה הזו הגישה נגדי. אני רותח מכעס, זה הדבר. עכשיו היא מנצלת את נחותה, היא הרי חכמה. האישה הזו היא חכמה, נכון? זה אייטם נפלא. אריאלה מלמד מגישה תביעה, גודוביץ' לא יודע מה התביעה, ועם ישראל מוחא כפיים, הולה, הולה, הולה.